Shalom, good evening. This is TV7 Israel News, broadcast to you from Jerusalem, and in today's top stories. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu reaffirms his pledge not to end the war until all of the 120 hostages are returned home and Hamas is eliminated. Israeli National Security Advisor Tzachi Hanegbi acknowledges that unless diplomacy vis-a-vis Lebanon prevails, Israel will utilize its qualitative power to force Hezbollah back. German Foreign Minister Annalena Baerbock warns that all-out war between Hezbollah and Israel draws near. Jerusalem will not relent until all of the 120 of the hostages currently in Hamas captivity in Gaza are returned to their homes, Hamas is eliminated, and the Islamic Republic of Iran is prevented from fulfilling its declared aspiration of destroying the State of Israel. Addressing the Israeli parliament's plenum, Prime Minister Benjamin Netanyahu decreed that first and foremost, Jerusalem is not willing to compromise on anything less than a total victory over the murderers of Hamas. אנחנו לא מוכנים להתפשר על פחות מניצחון מוחלט על מרצחי החמאס. אנחנו מכים בהם באלפיהם, אנחנו רודפים את בחיריהם. אנחנו נמשיך לעשות זאת עד שנחסל את היכולות הצבאיות והשלטוניות של החמאס. עד שנשיב את 120 חטופינו החללים והחיים כאחד. עד שנבטיח שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל, ועד שנחזיר את תושבי הדרום והצפון בבטחה לבתיהם. דבר לא יעצור אותנו. Netanyahu further expanded on the multi-front war which Iran is waging against Israel. אנחנו נמצאים במאבק על קיומנו. המאבק הזה מתקיים בשבע חזיתות. את המתקפה נגדנו מובילה איראן, שחותרת בגלוי להשמיד אותנו. היא וגרורותיה זוממות לעשות זאת באמצעות מתקפות טילים על ישראל ובאמצעות פלישות לשטחנו. ככל שאנחנו מעמיקים את המלחמה ברצועת עזה, הולכות ונחשפות בפנינו עוד ועוד עדויות להיקף המערכה הרב-חזיתית נגדנו. אנחנו נסכל את המערכה הזאת. אנחנו נסכל אותה כי איראן טועה בנו ובגדול. היא לא לוקחת בחשבון את העוצמה שלנו, את היכולות שלנו, את הנחישות שלנו להגן על עצמנו, את הנחישות שלנו לגבות מחיר הרסני מתוקפנו. The great challenges and decisions that need to be taken, Netanyahu continued, demand of Israel to sacrifice and exercise courage and internal unity. אנחנו עומדים בפני אתגרים גדולים ובפני הכרעות קשות. הם יחייבו הקרבה, אומץ לב ואחדות בתוכנו. אני מבטיח לכם שלושה דברים. הדבר הראשון, לא נסיים את המלחמה עד שנשיב את כל החטופים. 120 חטופים, ואני חוזר ואומר, חללים וחיים כאחד. אנחנו מחויבים להצעה הישראלית שהנשיא ביידן בירך עליה, עמדתנו לא השתנתה. והדבר השני, שלא סותר את הדבר הראשון, לא נסיים את המלחמה עד שנחסל את החמאס ועד שנושיב את תושבי הדרום והצפון בבטחה לבתיהם. והדבר השלישי, בכל מחיר, בכל דרך, נסכל את כוונותיה של איראן להשמידנו. Meanwhile, in the Gaza Strip, IDF Chief of General Staff Lieutenant General Herzia Levy visited the commanding officers of the 162nd Division, which is operating in the border town of Rafah, during the course of which he praised them for their significant achievements. אנחנו עם הישגים מאוד גבוהים בלחימה ברפיח, ואני אומר לכם על זה הערכה רבה מאוד. זה בא לידי ביטוי גם בכמות מחבלים הרוגים, גם בתשתיות המושמדות, בתת קרקע, במיפוי שלו, בהשמדה שלו ובהתקדמות בלחימה בתת הקרקע
שהיא מאוד מורכבת. עצם זה שאוגדה 162 שולטת עכשיו על ציר פילדלפי מהים עד משולש הגבולות ישראל, עזה, מצרים, זה דבר מאוד מאוד משמעותי לסגירה של צינור החמצן של חמאס להברחות עתידיות, ואנחנו עכשיו מטפלים בנכסי תת הקרקע. אנחנו בפירוש מתקרבים לנקודה שאנחנו אומרים, פירקנו את חטיבת רפיח, היא מוכרעת לא במובן הזה שאין בה יותר מחבלים, אלא במובן הזה שהיא לא יודעת לתפקד כמסגרת לוחמת, יש לה המון הרוגים, ואתם תדאגו עד סיום המשימה כאן להרוג כמה שיותר מחבלים ולהרוס כמה שיותר תשתיות גם בהמשך. להערכה רבה מאוד מה שקורה כאן, הוא מאוד מאוד מרשים מקצועית, המשיכו ככה. While high-level intensity combat is expected to persist in the Gaza Strip during the course of the next several weeks, the IDF is expected to transition to a so-called Phase C, in which it will aim to deepen its operational achievements by striking hard at Hamas operatives and its leadership by means of intelligence-driven special counter-terror operations. Discussing the expected transition, alongside efforts to rescue the remaining 120 hostages from Hamas captivity, alongside growing prospects of an all-out conflagration versus the Iranian proxy Hezbollah, Israeli Defense Minister Yoav Gallant held consecutive meetings with senior U.S. officials in Washington. אני יוצא עכשיו לפגישה עם ראש ה-CIA, ביל ברנס, על מנת לדון איתו בנושא של החטופים. אני עוסק בנושא הזה מהיום הראשון, ואני רוצה לומר, לישראל יש מחויבות עליונה להחזיר את כל החטופים, ללא יוצא מן הכלל, בחזרה אל משפחותיהם ואל בתיהם, ואנחנו נמשיך ונעשה כל מאמץ נדרש על מנת להשיב אותם אל בתיהם. בהמשך היום אני אפגש עם מזכיר המדינה, טוני בלינקן, וזה לאחר שפגשתי כאן את העוזרים של הנשיא, גם עמוס הוכשטיין וגם ברט מגרק, על מנת להכין את הדברים הללו. ולפגישה עם בלינקן, כמו לשאר הפגישות, יש פה חשיבות מכרעת. אנחנו נדון בין היתר במעבר לשלב ג' ברצועת עזה, והמשמעויות שהעניין הזה משליך על כל רחבי המזרח התיכון, גם מול לבנון, גם מול מקומות אחרים. Jerusalem's top defense official further stressed the importance of his meetings, while emphasizing that when it comes to Israel's national security, relations between Washington and Jerusalem are vital. המפגשים האלה, כל אחד מהם וכולם ביחד, מייצרים חשיבות מאוד מאוד גבוהה ומהווים נקודות צומת והכרעה באשר להמשך של ניהול המלחמה והשגת מטרותיה, גם בעזה, גם בלבנון וגם במקומות אחרים. אני רוצה לומר שהברית בין ישראל לבין ארצות הברית, שמובלת על ידי הממשל האמריקאי לאורך שנים, גם עכשיו, היא רבת חשיבות. אין דבר יותר מכריע לעתיד מדינת ישראל חוץ מצה"ל מאשר מערכת היחסים עם ארצות הברית במישור הביטחוני. על זה אנחנו מדברים, על רוב הדברים אנחנו מסכימים. מה שאנחנו לא מסכימים, אנחנו מדסקסים בפרטים, מגיעים להבנות ופותרים את המחלוקות, ואני בטוח שכך יהיה גם במקרה הזה. Meanwhile, at the annual Herzliya conference at Reichman University, Israeli National Security Advisor Tzachi Hanegbi acknowledged that Jerusalem is giving diplomacy a chance vis-à-vis Hezbollah and Lebanon. אנחנו מאמינים בהסדרה הזאת. יש כאלה יותר סקפטיים מאיתנו, אבל גם אנחנו וגם האמריקאים מאמינים. אנחנו נקדיש לזה שבועות ארוכים עכשיו בניסיון להגיע להסדרה. אם לא תהיה הסדרה באמצעים דיפלומטיים, כל אחד מבין שנדרשת הסדרה באמצעים אחרים, אבל כרגע אנחנו מעדיפים להתמקד במערכה הדיפלומטית. Hanegbi, who is effectively in charge of presenting Jerusalem's top political brass strategic options related to Israel's national security interests, went on to note that the Biden administration remains optimistic about prospects for a diplomatic solution to prevail vis-à-vis Hezbollah in Lebanon. And if diplomacy ultimately fails, Hanegbi professed, anyone knows of the alternative option.
Meanwhile, German Foreign Minister Annalena Baerbock, who also made an address to the Herzliya conference, voiced pessimism over prospects of a diplomatic solution. We are extremely concerned about the increase in violence at the northern border. I will pay a visit to Beirut tomorrow again, exactly for this reason, where many also do not want another war. Together with our partners, we are working hard on finding solutions that can prevent more suffering, the risk of an unintended escalation and of all-out war is growing by the day. Thank you for watching TV7 Israel News. It is important to highlight that TV7 Israel is a donation-based non-profit ministry with all of our productions available free of charge. Therefore, we deeply appreciate it if you'd consider making a donation. You can do so by visiting our website at www.tv7israelnews.com. Separately, I'd like to encourage you, pray for the peace of Jerusalem and salvation of Israel. I'm Jonathan Hassan wishing you an Erev Mevorach, and God willing, we'll see you during our upcoming TV7 Israel updates. Until then, Shalom from Jerusalem.